אז מה קורה חברים? כאן מאור, והרבה זמן לא העליתי סרטון, והבטחתי לכם שאני אעלה סרטון, והפעם הוא בנושא של משחק אחר בכלל. למשחק קוראים פיץ', כן. אז אני אסביר לכם קצת על המשחק. אני בלבל 100, יש עד לבל 750, ובמשחק הזה הם סוג של דגים. יש כל מיני חכות. אוקיי, אז אני עכשיו אראה לכם את החכה שמתחילים איתה. אני ספציפית במקום שבו יש מקום טוב כדי לדוג דגים, ויש לי דווקא חכה די טובה. אז תקשיבו, אני אחזור אליכם כשאני אגיע להתחלה של המשחק, ואז אני אראה לכם איך משחקים עם מישהו כאן. רגע, בואו נעשה לדוג דג אחד. לאנשים כאן יש מלא מזל. בשביל לדוג דג אתם לוחצים שייק. ואז נגיד אם אתם עוזבים את זה, זה לא עובד, ואם אתם לוחצים לחיצה ארוכה עם העכבר או סתם על המסך, אז זה מזיז את זה קדימה, אבל אם אתם עוזבים, זה מזיז אחורה. ואם אתם רוצים שזה יהיה באמצע, תלחצו מלא קליקים ככה. בום. עכשיו לא דגתי דג כל כך טוב, דגתי דג כזה. בשבילי הוא לא כל כך טוב. ואני אחזור לכם כשאני אגיע אליי. טוב חברים, אני רק אבוא איתכם עד אני רק אלך לקנות סירה ועזוב. אז רגע, בואו נתארגן בינתיים. אוקיי. לי יש כל מיני דגים וגם אייטמים. נגיד אייטמים זה כמו דברים שלובשים. נגיד זה בלון חמצן, ככה אני יכול לנשום יותר זמן במים. אז תקשו את הדג הקטן הזה. אוקיי. ויש לי כאן גם עוד אייטם שעושה אותי מהיר במים וסנפירים. לא, זה פישר, לא משנה. איפה הם? הנה, מצאתי. חברים, אם אני עם הדבר המהיר הזה במים ועם הסנפירים, אז אני שוחה די מהר. ואני נשם הרבה זמן במים. קיצר, כמה סירות, ואני אעדכן אתכם כשאני אגיע. אוקיי חברים, בואו רק נעלה על יאללה, אני אחזור לכם כשאני אגיע להתחלה. חברים, אני בדרך. אוקיי חברים, הגעתי להתחלה של המשחק, אבל שנייה. אומייגאד. אני צריך רגע לפנות לשם. וסידרתי את המצלמה שלי כי היא הייתה כזאת פחות. אוקיי, אז כאן זה התחלה של המשחק. כן, כאן מתחילים את המשחק. אני תכף אראה לכם. רק מוריד הכל, אוקיי. כאן מתחילים את המשחק. אתה משתגר או כאן, בהתחלה כן, או כאן, או כאן, ויש לך חכה. אוקיי, עכשיו יש כמה סוגי חכות. החכה הראשונה זו חכה כזאת עם עלה. אתה תראה אותה כזה עם עלה. אתם תראו, כן? לא אתה, לא משנה. אתם זורקים ואתם עושים כמו שעשיתי. שייק, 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 שייק. ככה. אבל אתם עושים את זה בנהר הזה בינתיים. תפסתם? אתם עכשיו עושים את זה. אתם מנסים שהלבן יהיה על הדג, כמו שראיתי לכם מקודם. תפסתם דג, נכון? תפסתם, אני תפסתי את הדג הזה. אוקיי, הוא גם קטן. בוא נתפוס דג יותר טוב. בוא נעשה עוד פעם שייק. אני אחזור לכם שיהיה לי דג. יצא לי דג.
אני ספציפית משחק ממחשב, אבל אם אתם משחקים מפלאפון או מטאבלט, אז זה אחרת. נראה לכם אחר כך, ונגיד דגתם את הדג הזה, הוא לא עד כדי כך גדול. אז אתם עולים כאן, ואז, אוקיי, אז אתם עולים כאן לבן אדם שקוראים לו, אתם תראו, זה כזה נמצא בבקתה כזה, כאן אתם מזדמנים, עולים, אחרי שאתם דגים דג, באים, עכשיו, אם אתם רוצים למכור את הדג שאתם מחזיקים ביד, תלחצו על הראשון, אם אתם רוצים למכור את כל האינבנטורי שלכם, תלחצו על השני. אני ספציפית לא רוצה למכור את כל האינבנטורי שלי, אז אני אלחץ על אפשרות הראשונה, $21 זה הביא לי. כשתגיעו $300, תוכלו לקנות רוד, שזו חכה כזאת. אתם רואים? ועכשיו אני אראה לכם אותה. אוקיי, היא נראית ככה, יש לה פס כזה כחול, והיא נראית ככה. עכשיו, אתם יורדים עוד פעם, קונים, ואז אתם זורקים, עושים שייק, ואז כמו שאתם רואים זה הרבה יותר גדול לכם, בהחלקה של 300, הפס הרבה יותר גדול. הוצאתי עוד דק כזה קטן, או איזה דק ממש קטן, אתם רואים? קיצר, רציתי להגיד, לכל חכה יש את המקסימום קילוגרם שהיא מוציאה. זה 10 קילוגרם, זה 9 קילוגרם, זה 100 קילוגרם, זה 175 קילוגרם, זה 100,000 קילוגרם, זה 175,000, זה 10,000 קילוגרם. אין לי מושג מה זה. כמה קילוגרם זה? זה 175,000 קילוגרם, זה 40,000 קילוגרם, זה 200,000 קילוגרם. 20... מה? לא משנה. זה 80,000 קילוגרם, זה זה כמו 1,000, לא יודע, אבל זה יותר טוב נגיד הרוד הזאת. אוקיי, אז עכשיו אתם יודעים איך לקנות. אתם מוכרים לא את הדגים, מוכרים הכל עד שיש לכם, בואו נראה, 2,000, לא, עד שיש לכם 900. אחרי זה אתם קונים את החכה הזאת. היא נראית ככה. יש לה כזה פס כאן, בצבע צהוב, והיא כזאת כחולה. אוקיי, אז יש לה רווח יותר קטן, אז אתם דגים דג. אוקיי, זה תפס לי. אומייגאד, זה כל כך קטן. והוצאתי דג של 5. הנה, כזה דג הוצאתי. בקיצור, אתם משיגים $2,000, אז אתם קונים את זאת. אני צריך למצוא אותה רגע. זה עד 600,000 קילוגרם. אתם שמים אותה, ואז אם יש לכם 700, ואם לא, אם אין לכם תחסכו ל-700, אז אתם יכולים לקנות סירה כזאת, קטנה. רגע. בואו נראה. היא הכי בסוף. סירה כזאת. אתם רואים את הסירה? אתם קונים, לוחצים על ספאון, ואתם יכולים תמיד לזמן אותה אחרי שקניתם אותה ב-700. לא כזו מהירה. יש לה כאן כזה פעמון. קיצר, זה הסירה. ואז אתם דגים, אתם יוצאים לאן שאתם רוצים, מגיעים לאיים חדשים, מגלים איים חדשים.
זה עולה בינתיים עם החכות האלה של זה שאתם מתחילים. והנה עכשיו אני אדוג. דגתי אותו דג רק 3.4 קילוגרם. חברים, ככל שהדג יותר קילוגרם הוא שווה יותר כסף. אז עכשיו בואו נתחיל עם הכישופים. יש כזה דבר שקוראים לו אינצ'נטל רליס, משהו כזה, ואיתו אפשר לקשף חכות. בסרטון הבא אני אראה לכם איפה. נגיד יש לי קישוף כזה שעושה את החכה ורודה, קוראים לו בייסל, משהו כזה. ועל החכה הזאת יש לי קישוף, לחכה הזאת יש לי קישוף שזה פוניקס רוד. אני אראה לכם איך להשיג כל חכה יותר טובה בסרטון הבא. עכשיו אתם עושים ככה, דגים עם הפוניקס רוד, רוב הסיכויים שיצא לכם דגים שורפים, אבל זה כבר עולה מלא כסף. הפוניקס רוד, יש לי על הפוניקס רוד קישוף שזה עושה לי את הפס יותר גבוה, יותר ארוך, גם על המיתיקל רוד הזאת. והמיתיקל רוד הזאת היא מוציאה דברים צבעוניים, דגים שהם צבעוניים. מה עוד? אוקיי, על החכה הזאת יש לי דיוויין שזה 45% להשיג משהו טוב. לא כפול 45, זה 45%, משהו כמו כפול 2 צ'אנס להשיג משהו טוב. ובלי קשר, בלי כישופים והכל, הפס שלה יותר גדול. אז חברים, עכשיו אני הולך להראות לכם איפה לא, רגע, יש לי עוד חכה אחרונה. אוקיי, החכה הזאתי קוראים לה קינגס רוד, היא עולה 120,000, אז כאילו אם אתם רוצים תחסכו. ויש לי עליה כישוף של משהו 20 chance for fish to, אין לי מושג מה זה אומר, אבל אם מישהו כאן יודע שיכתוב בתגובות כאילו מה זה אומר הכישוף הזה, 20 chance for fish to be, אני לא כל כך מבין באנגלית, כן. אז ככה היא נראית. אוקיי, צריכים די הרבה קליקים. אוקיי, תפסתי דג וככה המד שלה ככה אורך. אז כן, בינתיים ככה אורך, נגיד דגנו את הדג, אז בינתיים זה סבבה, הקינגס רוד. ועכשיו אני אקנה סירה מהירה, אני אראה הכל בסרטונים הבאים שלי. אני קונה סירה, ואני עכשיו אנסה למקום הזה שאפשר לקשף בו את החכה, אבל אתם צריכים פריט, סוג של דבר מיוחד בשביל לקשף את החכה. אתם יכולים להשיג אותו מלדוג, אבל יש מקומות ספציפיים ועם חכות הרבה יותר טובות. אז זה המקום, קוראים לו study of, זה כזה בצבע לבן. אתם תיכנסו, אתם צריכים שיהיה לכם $400. אתם יורדים, מדברים עם הבן אדם הזה, ואז רגע, אתם מדברים עם הבן אדם הזה ככה, מדברים איתו, הופה, הוא מבקש מכם 400, אתם אומרים לו דיל, ואז יורדים. אוקיי, אז שמה זה המקום שבו מחשבים. אתם צריכים איזשהו אייטם שקוראים לו אינצ'נטל רליק, אין לי אותו כרגע, אוקיי? כשיהיה לי אותו אני אראה לכם. אתם באים, לוחצים, ואז אם יש לכם אינצ'נטל רליק, יש כאן אפשרות yes or no, ואז יש לכם חכה, אתם נגיד שמים את החכה הזאת, לוחצים נגיד yes, וזה מקשף לכם אותה, ויש כל מיני כישופים טובים, וזה עולה בינתיים עם הכישופים. אז יאללה, בואו נעשה סגיר. הגענו. אוקיי חברים, אז אם אהבתם את הסרטון, תיתנו לייק ותירשמו כמנוי, ויאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.